אהלן, אהלן, כפיר קירת, מנהל מכבי שעריים, שיהיה לכם המון מזל, המון בריאות שם, שכל השחקנים יהיו בריאים, יצליחו, אמנם אני הפועל באר שבע, אבל בזמנו, בימים היפים, היינו נוסעים למרמורק ובשעריים, היינו רואים את הקבוצות, אז שיהיה לכם בהצלחה. בכל מעשה ידיכם ורגליכם, ושתצליחו, אמן, מה אני אגיד לך, ותמשיך להסתכל על הסרטונים שלי ותקרע מצחוק. בקיצור, איזה בחורה עומה קמה באמצע הלילה לשירותים, הלכה להסלה, לא שמה לב שאין את המכסה שם, ישבה, באה לקום לתקיעה, לא מצליחה לצאת, קוראת לבעלה, בוא תוציא אותי, תוציא אותי, לא מצליח. אומר לה, אני לא יכול להוציא אותה, נתקעת. אומרת לו, טוב, תקרא לאינסטלטור. אומר לו, טוב, אני אקרא לאינסטלטור. דקה לפני שהאינסטלטור מגיע, היא אומרת לו, בוא נה, אני ערומה, לפחות תביא את הכיפה שלך, נשים פה, שלא יראה. נותן את הכיפה, היא שמה אותו למטה, האינסטלטור נכנס, מסתכל, רואה אותה שם, כולה ערומה, ועם הכיפה בין הרגליים. מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, אומר לה, תשמעי, אותך אני יכול לחלץ, אבל את ה... בחור הדתי, נראה לו כבר טבע. יאללה, מכבי שעריים, שיהיה לכם רק בשמחות. ביי.